יש לי עץ בחצר. האם אפשר לאכול מפירותיו בלי להיאסר? פירות מתחייבים בתרומות ומעשרות רק בכניסתם אל הבית. אך בשדה מותר לכל אדם לאכול מהם בלי הגבלה. חצרות שאינם שמורות, הדין שלהם דומה לשדה. לדוגמה, מעץ שנטוע בחצר של בניין ציבורי שגינתו פתוחה לכל, מותר לאכול ללא הגבלה, כל עוד לא מכניסים את הפירות לתוך הבית. אולם כאשר מדובר בחצר המשתמרת, כלומר חצר שיש בה פרטיות ונעים לאכול בה, או אפשר לשמור בה חפצים בלי חשש שמישהו יגנוב, כמו חצר סטנדרטית של בית פרטי, דינה כמו בית, ופירות שנכנסים אליה מתחייבים בתרומות ומעשרות. אבל מה עושים עם פירות שגדלו בתוך החצר עצמה? האם כל פרי שקוטפים חייב במעשר מיד? חכמים התירו לאכול פירות שגדלו בחצר בלי להיאסר, כאשר קוטפים בכל פעם רק פרי אחד. לדוגמה, ענב אחד, דובדבן אחד ותאנה אחת. אם קוטפים פרי נוסף לפני שסיימנו לאכול את הראשון, חייבים להיאסר. פירות שמורכבים מכמה חלקים נחשבים ככמה פירות. לכן מי שקוטף אפילו אחד מהם חייב להיאסר. לדוגמה, פירות הדר שמורכבים מפלחים, רימון שמורכב מגרגירים או אשכול ענבים. במשנה כתוב שגם פירות גדולים שלא רגילים לאכול אותם בבת אחת נחשבים כשני פירות, ולכן צריך להיאסר אותם גם אם קוטפים רק אחד מהם, לדוגמה אבטיח או מלון. ישנם כמה פירות שיש להסתפק אם הם שייכים לקטגוריה זו, כמו מנגו ואבוקדו, שיש כאלה שאוכלים אותם לבד, אך רוב העולם נוהג לכבד בהם כמה אנשים יחד. מחמת הספק, גם מפירות אלו ראוי להיאסר לפני שאוכלים. אז לסיכום, מה היה לנו? בחצר ציבורית ללא פרטיות מותר לאכול פירות שגדלו בה בלי להיאסר. בחצר בעלת פרטיות מותר לקטוף בכל פעם פרי אחד ולאכול בלי להיאסר. אם מדובר בפרי שלא רגילים לאכול אותו בבת אחת, חייבים להיאסר גם אם קטפו רק אחד.